חברים, מה נשמע? בדרך סיפרתי מעשה. המעשה שהיה כך היה. פעם הקדוש ברוך הוא, הבורא, היה לבד, ממלא כל עלמין וזה. לא היה לו עם מי לדבר בכלל. אז נהיה לו קצת לבד ככה, בודד. נהיה לו בודד קצת בחיים. ישב בדד. אז הוא אמר, טוב, נברא אדם בצלמנו ובדמותנו. למי אמר? למי שהוא כבר ברא אותם בשביל הפעולה הזאת. קוראים להם אלוהים. יש בורא ויש אלוהים. ולנו הוא אמר שאני אהיה לכם לאלוהים. זאת אומרת, אצלנו אין מזל לישראל, מה שנקרא. אז הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. אחר כך הוא אמר, טוב, מה נעשה עם המשחק הזה? כי כל העולם זה בסך הכל משחק, כמו משחק וידאו של ילדים וילדים גדולים. ופשוט משחק שאנחנו גרים בו הוא הרבה יותר בעל ממדים, יותר מסתם משחק במחשב. יש פה מערכת הזמן למשל וכל מיני אפשרויות. אז הוא הכניס את עצמו בבן אדם ועשה עם עצמו תנאי, אני שוכח עכשיו שאני אלוהים, שאני אל, שאני בראתי את העולם, והופך להיות בן אדם פשוט. אתה, את, יש בכם בפנים אל בורא עולם. אבל מה הוא אמור, היה אמור לשכוח על עצמו לתקופה מסוימת של 6,000 שנה. אבל מה? הוא זרק רמזים. כמו יש סופר מריו אוכל פטריות. גם אצלנו בעולם יש פטריות. פטריות זה אמנית המוסקריה, היא מזכירה את המציאות האלוהית בתוך הראש שלך. לכן, אמן, איתם, מזכיר, יא, לא סתם קרים לקחת. וזהו, אז זה בעצם תפקיד של הבורא, תפקיד שלנו, תפקיד של המניתות. כי זה נכון שיש תורה, נכון שיש תהילים, נכון שיש צדיקים. וחוץ מתורה יש גם סיפורים לא אצל יהודים, שגם שם יש ניצוץ קדושה. וכמובן, ההבדל אמרתי שאין לנו, אין מזל לישראל ולהם יש מזל, זה כל ההבדל. עכשיו, המזל שלנו זה השם בעצמו, הקדוש ברוך. עכשיו, אז הייתה לי הברקה כזאת בשבת, וואלה, יום אחד שאני מקדיש אותו לתורה כולו. והבנתי איך זה מתחלק במשחק התפקידים הזה, שכל מה שאני רוצה זה אני רוצה, זה בסדר. אם זה קורה, אז אני נגיד הכנתי, לא יודע, חציצות במטבח, שמתי אותם בצלחת, יצאתי מהמטבח, נכנסתי למטבח, הקציצות באותה צלחת באותו מקום, נכון? איפה הם יעלמו? אבל אם יצאתי, נכנסתי וראיתי שהקציצות אכל חתול, אני סתם ממצא, החתול שלי לא אוכל קציצות. אז סתם מלכלך לא. אז זה לא רציני, נכון? כי זה לא היה בראש שלי בכלל. אז של מי זה הרצון? אם לא שלי, מי יש פה עוד בעולם חוץ ממני? אין אף אחד. יש רק אלוהים שהוא בתוכנו, אמרנו, ויש את המערכת, המשחק, המטריקס, שהוא מתוכנן. פשוט הכל היה ידוע מראש וצפוי מראש, כל מה שיקרה, שאני אצא עד כדי כך המוח הזה עצום וענק. ולכל פעולה שלנו יש כמה אופציות של תגובה של העולם. או לפי רצוננו או נגד רצוננו. אם זה לפי רצוננו, חזרתי למטבח, ראיתי קציצות ככה מונחות באותה צלחת, זה רצון שלי, אוקיי, לא קרה פה כלום. ואם קרה משהו שנעלמו הקציצות מהצלחת, אז זה אומר שהתערבב בו כוח חיצוני, שזה לא אני. שזה באמת, זה נקרא שכינה. המטריקס הזה נקרא שכינה, זה החברה של השם. הוא גם ברא לעצמו חברה ככה והתחתן מתישהו, הבטיח. בינתיים מציץ מן החרקים. מדלג על הגבעות וכל כל זה. זה הכל בין זה לזה, בין זה לזאת. אז יש רק רצון
שלו, שהוא תמון בתוך המציאות, בכל מקום. נגיד סתם דוגמה, חס ושלום, שוטר. זה רציני, זה לא רציני, שילך. אבל הוא קיים. זאת אומרת, אני צריך להתחבר לרצון, שזה גם רצון שלי. כי אני תכנתתי את המציאות בעודי אל, בעודי אל בורא העולם. לפני הפרוכת שם, לפני בריאת העולם. אני ישבתי, וגם כתוב במדרש, ישבתי לא לבד, ישבתי עם נשמות של צדיקים. נשמות של צדיקים גם היו שם בתמונה. לכן יש כאלו צדיקים שהם אפילו זכרים, כמו שיש בסיפור של רבי נחמן על שבע בטלרים. היה אחד שהוא זכר לאו כלום. היו כאלו שזכרו את נשר הגדול, היה כזה שזכר את זה, ובריחה, וחתונה, ועניינים, והפרי, והנר, ועניינים. אבל היה אחד שזכר לאו כלום. גם אני הייתי שם, וזה מצב מאוד מעניין. אז רציתי רק לומר שהפטריות, הם לא סתם התערבבו לנו בהיסטוריה, בחיים שלנו עכשיו. כי העולם הוא על סף קריסל, בעצם עכשיו בעיצומה של הקריסה. מתי זה התחיל? טוב, לא נכנס לזה. אז והפטריות הם באו להציל את אותם האחדים שבינינו, שהם מסוגלים לקלוט את המסר של פטריות. הפטריות, המסר שלהם זה שלום. זאת אומרת, ואהבת לרעך כמוך, אני השם, כתוב. בדרך כלל מפרשים את זה בפשט, רעך זה חבריך, כן? אחי ורעי. זה חברים שלך. ורבי נחמן מפרש את זה אחרת לגמרי, אהבת לרעך כמוך, אהבת לרעה שלך. מה זה הרעה שלך? זה הטוב שעדיין לא התגלה, שזה החושך שעדיין לא ראית בו אור. ואנחנו יודעים כבר שהחושך והאור זה אותו חומר, נכון? זה אותו דבר. רק בחושך יש אנרגיות של חושך, ומתישהו החושך הוא חייב להיות אור, והחושך, והאור מתישהו חייב להיות חושך. זה הכל אינוח, זה הכל שני דברים מקבלים דן מן דה, כמו אינגיאנג, והכל בסדר. אז טוב, אז על הדרך הזו לומר שהפטריות הם באו לשלים לנו את הידיעה הזאת. מישהו מסוגל לקלוט שני הפכים בבת אחד? כי ככה, הדיבור של אלוהים הוא שני הפכים. אחד דיבר השם, שתיים זו שמעתי. כי יש בכל דבר את הדבר והיפוכו. והפטריות הם מחברות. פטריות זה חיבור של כל העולם, גם חיבור שלנו פנימי עם כל האיברים שלנו, שהכל יזרום כמו שצריך, גם חיבור עם הדבר הזה לעולם החיצוני, והכל בשלום. כי הפטריות, מה שמעניין, הם בשלום עם כל מה שבא, יש בהם שימוש בזה. הם לא זרקים שום דבר, הם לא פוסלים שום דבר, הם פשוט מפרקים אותו ומחברים מחדש. הם מפרקים פחמנים ומחברים בצורה של פוליסחרידים. יש מונוסחרידים ויש פוליסחרידים, אז הם עושים פוליסחריד מפחמן, שמי שיש לו חשק יכול להיכנס ללמוד נושא מרתק על המטמורפוזה הזאת. ומה מסתבר? שבן אדם שהוא אוכל פטריה ושהוא מבין שיש פה איזה תהליך שהוא בא בשלבים. קודם כל הפטריה דיברה איתי פה בישראל. אחר כך אני התחלתי לשווק. התחלתי לפרסם אותה ולקדם אותה, והיא התחילה לשווק אותי ולקדם אותי. כי אנחנו איתה ככה, בצוותא. וכן הלאה, ויש כל מיני סיפור שכבר קשור לסיפור הזה, ואין לנו זמן לדבר על זה עכשיו. שתהיו בריאים כולכם, אני אוהב אתכם. וניפגש. עכשיו אני בדרכים. יאללה, להתראות.